הקשר שלי לכדורגל עצמו התחיל בתור ספונסר בשנת 78. שנתיים, 78-79, הייתי בבית"ר ירושלים, בתקופה של רובי ריבלין. הוא פרש, אני פרשתי, ויום אחד הלכתי לראות כדורגל בבלומפילד. הלכתי לראות את בית"ר נגד הפועל תל אביב. אבל משחק מוקדם היה מכבי תל אביב, מארחת את מכבי חיפה. צביקה ויצנר, שהיה אז יושב ראש הקבוצה, הדוד שלו היה מנהל הלוגיסטיקה אצלי פה, אז הוא היה מגיע לכאן, מדברים על כדורגל. הוא אמר לי שהוא ראה את הקבוצה בכמה משחקים, והקבוצה נראית טוב. ואז יום אחד הוא מגיע אחרי האליפות, ואנחנו נפגשים בחתונה של הבת של עובד שלנו. וכשנפגשנו באותה חתונה, אמרתי לו, נו, אז אם זה נראה לך טוב, אז אולי... הוא מספר לי שאין לו ספונסר, ושהוא בא פה, השכנים שלנו, טי ויסוצקי. אמרתי לו, אז תיכנס אליי אחרי השיחות. ובאמת הוא בא בצהריים אליי, אחרי שכמובן לא השיג שום דבר. ובחדרי ישב מי שהיום הוא סוכן על, חבר שלי, פיני זהבי, שבא לשכנע אותי לחזור לכדורגל. ואמרתי לו, אני לא יכול. הוא שואל אותי למה, ואז ויצנר בדיוק עומד בדלת, אני כבר תפוס. מה? אמרתי לו, אני מכבי חיפה, ויצנר כמעט נפל, והוא כמעט נפל. ואז אמרתי לו, אתה יודע מה ינקלה? יש לכם מכונית חדשה, שלמה שרף מאמן, נוסע כל יום חיפה תל אביב, לכפר סבא יותר נכון. הנה, ניתן לו את האוטו ונכתוב שם, האלופים בחרו בוולבו. ויאמר מיד שמלכתחילה הוא לא היה ספונסר רגיל. הוא השתתף בישיבות הנהלה, הוא ישב איתנו על הספסל, מה שהיום לא נהוג, אבל אז... הרוח הזאת מדביקה אנשים אחרים, זה אווירה אחרת. זה בפירוש אופרה אחרת. הגענו לקריית חיים, זה היה יום אחד הגשומים ביותר בהיסטוריה, כמו שאומרים. גשם לא הפסיק לרדת, שלוליות. המגרש היה מוצף בגשם בוצי ושלוליות שביום רגיל לא מקיימים משחק כדורגל. מושה אשכנזי, זיכרונו לברכה, היה שופט. הוא בא בבוקר ופסל את המגרש. באנו לאצטדיון, כולם בתוך המגרש מחכים כבר. באנו שעה לפני המשחק, ואתה רואה כל הקהל במבול הזה עומד בגשם. ואנחנו התחננו, אמרנו, אתה לא יכול להשאיר פה 25,000 צופים מטריות. הם עומדו מהבוקר שם. הם חיכו. ידעו שהוא מגיע לבדוק את המשטח. אם הסוף יהיה טוב או לא טוב, זאת נדע רק בעוד כ-90 דקות. ביתר רצו לדחות את המשחק. שיגעו אותו שיהיה משחק, שיגעו אותו, לא ירפו ממנו. והכדור, הוא נותן במים והכדור לא קופץ. גבירותיי ורבותיי, סרט המתח של הלילה והבוקר הסתיים. יש משחק, משחק העונה. המגרש הזה, אנחנו כל פעם שירד גשם, השלוליות פה חגגו. ואוחנה מופעל על ידי ליאור רוזנטל. המכבסות של ירושלים וחיפה יעבדו מחר שעות נוספות. פשוט אנחנו באנו גם בעניין הזה הרבה יותר מוכנים מביתר. ממן נמצא שם, גם אהרוני. אני באתי לברוך, אני אומר לו, ברוך, יש רוח, תסובב לתוך השאר. וברוך לא אהב לשמוע לי. אז הוא לא אהב. אז הוא לא אהב לשמוע. סוף ממן קוראת. ולא בפנים! 1-0! אחרי זה, שהוא סובב בתוך השער, הכדור הלך עם הרוח, נכנס פנימה, אז הוא אומר לי, פעם ראשונה בחיים שמעתי לך. איזה שער חכם של ברוך ממן. אנחנו למדנו להכיר כשכדורים נבעטים, הם נעצרים במים בדרך. הכלל הראשון זה היה לא להחזיר כדורים אחורה לשוער. ודיברנו על זה שלקחת בחשבון שאם ההגנה, והם אהבו להחזיר את הכדורים אחורה. נכון, ליוסי מזרחי. ליוסי מזרחי. אם הם מחזירים אחורה, לרוץ. ירוז, וזה היה אלי כהן, ועכשיו נרילי. וראיתי שהוא הולך לשלוח אחורה, אמרתי, אני ארוץ, מה יהיה? קדוש מחזיר אל... טעו שלא שר! 2-0! איזו טרגדיה למאיר קדוש הצעיר. עד עכשיו הכדור עוד לא הגיע לראש. אבל לפני כן נשוב לאיצטדיון קריית חיים, ונראה את השערים שהעניקו למכבי חיפה את תואר האליפות בפעם השנייה ברציפות.
ממן מפתח התקפה לחיפה. אל ארנלי. מכיר לרדות טוב לרוזנטל. עמק יד החזרה מצוין. וצריך להיות שער. כן, זוהי ארנלי. אין נגבר לכדור של אהרוני. לרוזנטל לשער. עשה לארנלי. מסר את הכדור הזה, הוא שלום לוי מול השער, כן. גם שלום לוי מתקבק. ותראו מה קורה כאן. ניצחון מוחץ, וזוהי אליפות.